שלום וברכה רבותיי, אנחנו ממשיכים בהלכות נידה, סימן קצ"ח, ואנחנו נמצאים בסעיף כ"ה. אז בשיעור הקודם התחלנו לדבר על הנושא של בית הסתרים, וראינו באופן כללי שישנה מחלוקת ראשונים לגבי הדין של בית הסתרים. מבואר שבית הסתרים צריך להיות ראוי לביאת מים. וראינו מחלוקת, האם הדין הזה הוא מדאורייתא או שמא מדרבנן. פשט דברי התוספות, שדין ביאת בבית הסתרים, זה שלא צריכה להיות חציצה בבית הסתרים, דהיינו שבית הסתרים צריכים להיות ראויים לביאת מים, זה דאורייתא. ובעצם לומדים מהפסוקים שמצד אחד בעצם צריך לטבול את כל הגוף, אבל מצד שני רק הדברים הגלויים. ולכן אנחנו לומדים שבית הסתרים מדאורייתא צריך להיות ראוי לביאת מים. לעומת זו, דעת הרדב"א, שדין בית הסתרים שצריך להיות ראוי לביאת מים, זה דין דרבנן. ולכן לכתחילה אפילו לא צריך ביאת מים, מה שאין כן בדין שכל הראוי לבילה אין בילה מעכבת בו, ששמה צריך להיות לכתחילה לעשות בילה, אבל בטבילה לא צריך לכתחילה שיהיו ביאת מים. מכאן מוכח שהדין של ראוי לביאת מים הוא דין דרבנן. מחלוקת תוספות ורדב"א. זה מה שנוגע לשיעור של פעם שעברה, וזה דברי בעצם הקדמה לסעיף שלנו. מה קורה באישה שלא בדקה את בית הסתרים והלכה וטבלה? האם עצם הבדיקה מעכבת? כלומר, האם יש דין שהיא צריכה לבדוק, ואם היא לא בדקה אז בכלל לא עלתה לטבילה, גם אם לא היה לה הציצה. אומר הרעב"ד, הדברים מוכחים ממקומם. בסוגיה בקידושין, באותו מעשה מפורסם ששפרתו של רבי שהלכה מבית הטבילה ונמצאה עצם בין שיניה, אז אומר הרעב"ד, אתה רואה שכל הדיון בגמרא הוא שבגלל שנמצא עצם בין שיניה, אז אנחנו דנים לפסול את הטבילה, אבל לא בגלל היא לא בדקה, כי לכאורה עד שתדן אותי על העצם, תגיד, רגע, מעשה בשפרתו של רבי שטבלה ולא בדקה, ולא יינה בגופה. אם כן מוכח שאם היא לא בדקה בית הסתרים ויצא נקי, שאין בעיה. עכשיו, ואין עוד דומה לבדיקת הגוף. כן? מה הכוונה? שבסימן קצ"ט סעיף א', אנחנו נראה בעזרת השם שבאופן כללי אישה שלא בדקה, לא יינה בגופה וטבלה, כעיקרון אנחנו פוסלים את הטבילה. ופה בעצם זה לא דומה. כן? ככה לומד הרעב"ד, פה זה לא דומה, כמו שמוכח מהמעשה דשפרתו של רבי. השאלה היא למה? למה זה לא דומה? אז אפשר לומר רבותיי בשני פנים. אם אנחנו אומרים כדברי הרדב"א באופן כללי, שדין ביאת מים בבית הסתרים, דהיינו חציצה בבית הסתרים זה דין דרבנן, אז אפשר לומר שהיות וזה דין שכל כולו דרבנן, הם אמרו שזה מעכב בדיעבד, אבל אין חובה לכתחילה לעיין. זה לא דומה לדין חציצה בגוף שיסודו מדאורייתא. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, לדעת התוספות. לפי דברי התוספות, שכל עיקר הדין של ביאת מים בבית הסתרים הוא דאורייתא, אז לכאורה, כן, מה לי חציצה בגוף, מה לי חציצה בבית הסתרים? למה בחציצה בבית הסתרים אני מקל יותר מאשר בחציצה בגוף? והתשובה היא נעוצה בשאלה למה בעצם אישה שטבלה ועלתה מהטבילה ואנחנו רואים אותה נקייה, למה אנחנו אומרים שהיא לא עינה, לא עלתה לטבילתה? והתשובה היא, כי אנחנו אומרים שמא היה עליה חציצה, וכשהיא התרוממה מעל המים, אותה חציצה נפלה, ועכשיו היא נקייה, אבל בעצם כשהייתה במים, הייתה עליה חציצה. אז לפי זה, יש לנו מקום לומר, במה דברים אמורים במקומות הגלויים, אבל בבית הסתרים כטבעו, דבר, אם הייתה חציצה בבית הסתרים, אז היא לא הייתה אמורה ליפול בשעת עלייתה
הטבילה, שהרי בבית הסתרים, בבית הסתרים זה מקום שהוא בעצם, יש בו איזשהו כינוס, ולכן אם לא נמצא חציצה בבית הסתרים לאחר הטבילה, זה סימן יותר מובהק שלא הייתה חציצה בזמן הטבילה. כלומר, יש יותר סימן לכך שלא הייתה חציצה בבית הטבילה כאשר לא נמצאה חציצה בבית הסתרים, מאשר כשלא נמצאת חציצה בשאר הגוף. כי בשאר הגוף, היות והמקום גלוי, כשאתה מהטבילה, יכול להיות שזה נפל ולאו הדעתה. זה חזקה? מה? זה חזקה לא, זה חשש. אני אומר, למה לא לחשוש בדאורייתא? בבית הסתרים זה יותר, בבית הסתרים זה חזקה שאם היה צריך להיות. כן. התכוונתי לומר שבמקום גלוי זה חשש. טוב, עד כאן רבותיי, דברי הסעיף, איך שהם מופיעים בשולחן ערוך ובבית יוסף. עכשיו אנחנו נעסוק קצת בדברי האחרונים, שפה פתחו לנו עוד כמה וכמה נקודות. אז יש לנו פתחי תשובה שמביא דברי הנודע ביהודה. הנודע ביהודה דן באישה שיש לה טבעת בעומק הרחם, ואותה הטבעת היא בעצם נועדה למנוע נפילת הוולד. הזכרנו כבר את הנושא הזה. אומר הנודע ביהודה, תדע לך, אותה טבעת איננה חוצצת. ומדוע היא איננה חוצצת? כי אותה טבעת היא בבחינת דבר הבלוע. מה זה דבר הבלוע? בעצם, כשאנחנו דנים בבית הסתרים, יש דבר שהוא בית הסתרים, ויש דבר שהוא בלוע, כלומר, משהו שהוא בלוע בתוך הגוף. כשאנחנו מדברים בבית הסתרים, אנחנו מדברים בעצם על משהו שלפעמים גלוי, לפעמים נסתר, דבר שבאופן כללי יש לו מגע עם העולם החיצון. אבל יש דברים שבעצם זה בתוך הגוף, כן? בן אדם שיש לו קוצב לב, אז אי אפשר לומר שהקוצב לב הוא חוצץ. למה? כי כשכתוב בתורה ורחץ במים את כל בשרו, אז לא הכוונה שצריך לשטוף את האיברים הפנימיים, אלא הכוונה את הבשר. הבשר הכוונה הדבר החיצוני. לכן דבר שבלוע, ברור שלא שייך לדבר בו על חציצה. אז בא הנודע ביהודה ואומר, תדע לך, אמנם הנרתיק לכאורה הוא פתוח לאוויר העולם, אבל זה רק בתיאוריה. בפרקטיקה הדפנות של הנרתיק דבוקות זו בזו, כן? הן נפתחות בשעת הלידה ודברים כאלה, אבל באופן כללי, ואז יש לנו לשאול, לנרתיק יש עומק מסוים, זה לא שרואים כשעומדים מבחוץ מה שקורה בפנים. אז איך אני דן את הדבר הזה? אז אומר הנודע ביהודה, אם זה בעומק, זה נקרא בלוע. כלומר, זה כבר בבחינת, זה כמו שהדבר הזה נמצא בתוך הרחם. לענייננו, ניקח דוגמה. אם יש התקן תוך רחמי, כן? האם התקן תוך רחמי חוצץ? התשובה היא, ודאי שלא. למה? כי הרחם נמצא בתוך הגוף, וההתקן התוך רחמי נמצא בתוך הרחם, בתוך הגוף, כן? זה לא חוצץ. זה בוודאי לא, זה נקרא בלוע. החידוש של הנודע ביהודה זה לומר שגם העומק של הנרתיק, גם הוא נחשב לבלוע, ולכן זה לא חוצץ, כי אין לזה דין של בית הסתרים. זה דברי הנודע ביהודה. זה מצד דיני בית הסתרים ודיני בלוע. אבל הנודע ביהודה באופן עקרוני סובר שאם לא היה לה פה דין של בלוע, הייתה לנו בעיה של קפידה. הייתה לנו פה בעיה של קפידה, וזה הנודע ביהודה שכבר הזכרנו בתחילת הסימן, שבעצם מבחינתו, גם אם בזמן מן הזמנים יש קפידה, זה נחשב קפידה. כמו שהאישה פעם באף פעם מסירה את הטבעת, אז גם את הטבעת הזאת שמסביב לרחם היא רוצה להסיר בשעת הלידה, זה נקרא קפידה. בנקודה הזאת החתם סופר חלק עליו, והוא טען, כבר הזכרנו את הדברים, סליחה, זה שהיא רוצה להסיר את זה בשעת הלידה, זה לא נחשב קפידה. כי עד הלידה היא רוצה שזה יהיה
שם בעצם הדבר הזה הוא דבר שהוא בטל לגוף בכל אותו הזמן, וגם באופן יותר עקרוני אומר החתם סופר. קפידה, הכוונה שאני לא רוצה שהדבר יהיה פה כי הוא מתלכלך, אני לא רוצה שהדבר יהיה פה כי הוא מלכלך, אבל אם אני לא רוצה שהדבר יהיה פה זמנית, כי אני רוצה לפנות לו מקום לדבר אחר, באופן עקרוני יש מקום לומר שזה אפילו לא נחשב חציצה, והוא מביא לזה ראיה מהדין של טבעת של איש. טבעת של איש אינה חוצצת, והוא אומר, רגע, אולי הטבעת הזאת היא בעצם על האצבע השלישית, והוא פשוט צריך להניח תפילין, ובעצם הוא מוריד את הטבעת כדי להניח תפילין. אתה רואה שזה לא נחשב חציצה. הוא מסכים לנו רבי יהודה לגבי אם מורידה בשבעה נקיים, שזה נקרא חוצץ. זאת אומרת, החתם סופר, הוא כותב שם מפורש, החתם סופר, לעניין לידה מסכים עם המורידה? לא, הוא לא מסכים, לעניין לידה הוא לא מסכים, כן. לעניין שבעה נקיים מסכים איתו. למרות ששם היא מורידה את זה רק כדי לבדוק. זה לא מקום. מה הגדר שלו של מפעיל לא מפעיל? כי הנקודה היא שבאותו זמן בעצם היא מפריע לו. גם כשהוא שם תפילין זה מפריע לו. לא, זה לא מפריע לו. הוא רוצה שהתפילין שלו יהיו במגע ישיר עם הבשר. כן? זה לא שהטבעת מפריע לו, זה בדיוק הנקודה. הטבעת לא מפריע לו. מבחינתו, אם היה אפשר לשים זה וזה ביחד, היה רוצה. ואותה אישה שעושה שבעה נקיים. אז שמה בעצם, היא רוצה, הטבעת מפריע לה, כי היא רוצה להיכנס. זה לא שהיא, אתה מבין? הטבעת הזאת היא בעצם חוסמת את צוואר הרחם. אישה בבדיקות היא לא אמורה, נכון, אבל זה לא משנה, תעזוב. זאת אומרת, תעזוב בשאלה המציאותית, בשאלה העקרונית. כאילו, היא לא רוצה שיהיה פה, כי זה מפריע לה כדי לעשות את הבדיקה. לכן, אם זה מפריע לה, סימן שבאותו זמן יש קפידה שזה לא יהיה פה. אבל עדיין הסיבה שמקפידה זה סיבה הלכתית, זה לא סיבה שהיא לא רוצה את הטבעת. היא רוצה את הטבעת, פשוט כרגע זה מפריע לה למשהו הלכתי. בסדר. אז למה זה נקרא הקפדה? מה זה שונה מהטבעת? מהתפילין. כן. אתה שואל, מה זה שונה מהתפילין? צריך עיון. אני מעדיף... טוב, נסתכל בעזרת השם. זה דברי... זה דברי החתם סופר, אבל כמו שאמרתי, שימו לב, יש פה שני דברים. יש את היסוד של הזיכרון יוסף, ויש דברי החתם סופר. בואו נחלק ביניהם כדי שנהיה חדים על הדבר הזה. הזיכרון יוסף בעצם אומר לנו, אני מזכיר אותו, שכל שיש זמן קבוע להקפדה, זה לא נחשב קפידה. למה? כי בין לבין אני רוצה בקיומו של הדבר. ובעצם באותו, כל אותו פרק זמן הדבר הזה הוא בטל. כן? כל אותו פרק זמן הוא בטל. החתם סופר בא לחדש משהו אחר. הוא לא בא מהכיוון הזה, הוא בא מכיוון אחר. כלומר בעצם המושג של קפידה זה דבר שאו מתלכלך או שמלכלך. או שמפריע. כן? אבל אם הדבר כשלעצמו הוא לא מפריע, רק שאני מעוניין במקומו, כן? זה לא נחשב קפידה. בסדר? טוב, עכשיו רבותיי, אנחנו נדון בשאלה הבאה. דברי הנודע ביהודה בעצם פותחים בפנינו שאלה עקרונית, והיא השאלה של איפה עובר הגבול בין בית הסתרים לבין הבלוע. עכשיו, השאלה הזאת היא נוגעת בעיקר לשני עניינים, שלושה עניינים. היא נוגעת בעצם לדברים שנמצאים באותו מקום לעומק, כן? והיא נוגעת לעומק האוזן, והיא נוגעת לעומק החותם. דהיינו, שאלה שלנו שעומדת על הפרק. אישה נגיד שיש לה דלקת בעור עטוף, והיא לא רוצה שהמים ייגעו בעור עטוף. עור עטוף, זה נחשב בלוע או זה נחשב בית הסתרים?
כן? יש אישה שיש לה, לא יודע מה, דלקת בסינוסים, כן? ומשום מה יש בעיה שיכנסו מים דרך האף. אז העומק האף זה נקרא בלוע, זה נקרא בית הסתרים. וכנ"ל אותו מקום, זה נקרא בלוע או בית הסתרים. אז השאלה הגדולה היא בעצם איפה עובר הגבול בין בלוע לבין בית הסתרים. אז הזכרנו כבר דעת הנודע ביהודה, רק נחדד מה באמת במדויק דעתו של הנודע ביהודה. הנודע ביהודה טוען את הדבר הבא. הוא לומד דיני טומאה, הגדרה של בית הסתרים ובלוע מהסוגיה בנידה דף מ"ב. שם הגמרא דנה לגבי דיני טומאה וטהרה. אישה שיש לה טומאה, כן, חברתה תחווה לה טומאה בגוף שלה, באותו מקום. ואנחנו רוצים לדעת האם אותה טומאה היא בעצם טומאה בלועה ואז היא לא מטמאה, או שזה לא נחשב טומאה בלועה ואז זה מטמא. ואז הגמרא, יש מחלוקת שמה אביי ורבא, האם אותו מקום נחשב בלוע או נחשב בית הסתרים. טוב, הרמב"ן בסוגיה אומר לך, תדע לך, כל המחלוקת, יעבדו חמים, בין אביי ורבא, זה בבית החיצון. בית החיצון זה המחלוקת, האם בית החיצון נחשב, נידון, כבית הסתרים או כבלוע. אבל לפנים מבית החיצון, כולם הסכימו שזה בלוע. איפה עובר הגבול של בית החיצון? אז הוא אומר, בין השיניים. איפה זה נקרא בין השיניים? לפנים מהמקום שהשמש דש. אני לא נכנס עכשיו להגדרות ההלכתיות, האם זה נכון או לא נכון, כידוע, דיברנו כבר מה נקרא בין השיניים בהלכה, ויש בזה כמה שיטות. אבל הנודע ביהודה נוקט לענייננו, שבעצם כל המקום שהשמש דש, זה נקרא בגדר בית הסתרים. לפנים מהמקום שהשמש דש, דהיינו הסוף ממש של הנרתיק, זה בגדר בלוע. זה אומר, באופן עקרוני, שאישה שיש לה דיאפרגמה, כשהרי הדיאפרגמה הוא מתלבש על מה? הוא מתלבש על צוואר הרחם, שבעצם באופן עקרוני דיאפרגמה זה בגדר בלוע. כי זה במקום הכי עמוק שיכול להיות ברחם. זה בעצם לפנים מהמקום שהשמש דש. כך טענת הנודע ביהודה, אבל שימו לב, המקור שלו זה בעצם מהדינים של בלוע לעניין טומאה וטהרה, כי גם בדיני טומאה וטהרה למדנו שטומאה בלועה אינה מטמאה. אז הוא אומר, מה שנחשב טומאה בלועה שאינה מטמאה לעניין דיני טומאה וטהרה, זה יחשב גם בלוע לעניין הנושא של ביאת מים בנידה. זה דברי הנודע ביהודה. רבי עקיבא הגיע חלק עליו. הוא אומר, מניין לך ללמוד זה מזה. אני אוסיף. בגמרא בקידושין, מבואר שלעניין שרץ, טומאת שרץ, טומאת מגע של שרץ, הלשון נחשבת לדבר גלוי, זה לא נחשב בית הסתרים. בעוד שלעניין טבילה, ברור שהלשון נחשב לבית הסתרים. אז אם כן אתה רואה שבאופן עקרוני אין הקבלה מוחלטת בין דיני טומאה וטהרה לבין דיני ביאת מים. לכן בא רבי עקיבא איגר בסימן סמך, והוא חולק על הנודע ביהודה. הוא אומר לו, לעניות דעתי, אנחנו צריכים ללמוד מסברה. מה נקרא בית הסתרים? מקום שבאופן עקרוני המים מגיעים אליו. אבל מקום שהמים לא מגיעים אליו, בתנוחה רגילה של האישה, אז זה נחשב בלוע. לענייננו, בנרתיק, כן? היות כמו שאמרנו שדרכו שבעצם של הדפנות של הנרתיק להיות שוכבות זו על זו, אז גם כשאישה נכנסת למקווה, אז נגיד נכנס קצת מים בנרתיק, אבל זה לא מגיע עד מקום שהשמש דש. לכן אומר רבי עקיבא איגר, באופן עקרוני, גם מה שנקרא
באמצע הפרוזדור, גם באמצע הנרתיק, זה כבר נחשב בלוע. אבל שימו לב, לפי שיטתו, מה יהיה לגבי האוזן? אז לכאורה, אור התוף, כשבן אדם מכניס את ראשו למים, אז מגיע. מגיע? כן, המים נכנסים. כן. עכשיו, זה באופן כללי, כן? באופן כללי. זה דעת הנודע, זה דעת רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר בעצמו, לא פשוט, אלא בהגאות על השולחן ערוך, בסימן קצ"ח סעיף ז', הוא הביא דברי הרמ"א מפנו. הרמ"א מפנו מביא שיטה שלישית. הרמ"א מפנו אומר, אני אגיד לך, מה נחשב בלוע? נחשב בלוע דבר שלפעמים הוא גלוי, לפעמים הוא לא גלוי. זה נחשב בית הסתרים. זה נחשב בית הסתרים. דבר שהוא תמיד מכוסה, זה נחשב בלוע. עכשיו, מאיפה הוא לומד את זה? פשטות, זה דברי הרשב"א. אתם זוכרים כשדיברנו למה, אם בית הסתרים זה דרבנן, אז למה החכמים גזרו על בית הסתרים? הסביר הרשב"א, כי פעמים שזה מתגלה. הרשב"א, פעמים שזה מתגלה. כלומר, ההגדרה של בית הסתרים זה דבר שפעמים הוא מתגלה. הוא לא תמיד גלוי, אבל פעמים הוא מתגלה. כלומר, עכשיו תיקח את התנוחות הכי קיצוניות שיכולות להיות, ולפי התנוחות הכי קיצוניות תגיד, טוב, הנה, זה גלוי, הנקודה הזאת היא גלויה בתנועה קיצונית. אבל יש בסוף גבול, כמה אפשר להגיע לעומק עם תנועות. מהרגע שאתה עברת את הגבול הזה, זה כבר נחשב בלוע. אבל שימו לב, לענייננו יש איזה נפקא מינה. האוזן למשל, אתה יכול להסתכל בכל הזוויות שאתה רוצה באוזן, כן? בלי מכשור, אתה לא תגיע לאור התוף. ואז לפי שיטה זו, באמת, אור התוף, כן? הוא בעצם בגדר בלוע. זה לא בגדר בית הסתרים. נפקא מינה יהיה, כן, אם אישה יש לה דלקת חריפה באוזן, ואסור לה שיהיה במגע עם המים, אז לפי רבי עקיבא איגר והנודע ביהודה, כן, יש לנו פה בעיה. כי זה בית הסתרים, בית הסתרים צריך להיות ראוי לביאת מים. לא יכולה להיות שם חציצה. אי אפשר לשים איזשהו אטם. לפי הרמ"א מפנו, לשים אטם חיצוני אתה לא יכול. כי אטם חיצוני, הרי החלק החיצון של האוזן, כשאתה מסתכל בזווית נכונה, אתה יכול להסתכל קצת בעומק האוזן. כן? אבל לשים אטם פנימי, לפי הרמ"א מפנו זה בסדר. בסדר? אז זה מחלוקת באחרונים בדבר הזה. ואחר כך צריך לדון כל עניין לגופו, כן? אחר כך צריך לדון כל עניין לגופו. מי שרוצה עוד בעניינים האלה, יסתכל באנציקלופדיה הלכתית רפואית, ערך חציצות רפואיות, שם הוא דן בכמה וכמה דוגמאות בדברים האלה, אבל אלו הם היסודות. בסדר? אני חוזר. 3 שיטות עקרוניות, לפי הנודע ביהודה, כן? אנחנו לומדים את זה מדיני טומאה וטהרה, ומדובר במשהו מאוד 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 עמוק, כן? לפי הרבי עקיבא איגר, אנחנו מדברים על מקום שהמים יכולים להגיע אליו. לפי הרמ"א מפנו, מקום שהעין יכולים להגיע אליו. כן? לפנים מזה, זה כבר נחשב בלוע. עד כאן רבותיי, סעיף כ"ה. סעיף כ"ו. אישה שלא בדקה קודם הטבילה, לאחר הטבילה מצאה חציצה, אבל לא מיד, רק לאחר זמן. מה הדין בזה? אז נתחיל קודם כל באופן כללי, שאם זה חציצה במקומות הגלויים, הדין הוא שכל עוד שהיא אומרת שהיא אינה בצורה ברורה, ובעצם החציצה לא הייתה על גופה, ונמצאת חציצה לאחר זמן, כן? גם אם היא התעסקה בדברים אחרים, אנחנו אומרים ספק טבילה לחומרה, ספק חציצה לחומרה. זה הדין באופן כללי. אבל מה הדין אצלנו? אז יש לנו את המעשה המפורסם של שופכתו של רבי. אומר הרעב"ד,
ליבי אומר לי, כן, הוא לא אמר את זה בלשון הזה, אבל זה הכוונה, כן, אומר הרעב"ד, אני מבין שהסיפור הוא שכשעלתה מבית הטבילה, על המקום תפסו אותה עם עצם בין השיניים, ולכן אמרו לה, בבקשה, עוד פעם, לטבול. אבל אם היא הייתה כבר מגיעה הביתה, מתחילה לבשל ולסדר את הדברים לרבי, וכשהייתה מגיעה לשולחן, אשתו של רבי הייתה אומרת, מה זה העצם בין השיניים הזאתי? אז הנה הכי נמי, היינו מתארים אותה. כי היינו אומרים, שם הבא לאחר מכן. זה דברי הרעב"ד. אבל הרוקח חולק על הדבר הזה, והוא אומר, מה לי חציצה בבית הסתרים, מה לי חציצה בשאר מקומות הגוף, כמו שמבואר בגמרא בחולין דף י' שהיא נמצאת חציצה לאחר זמן, אנחנו מטמאים אותה קולות שהיא לא אומרת ברי לי שעיינתי לפני הטבילה כמו שצריך, אז אנחנו מטמאים אותה. שימו לב, השולחן ערוך פוסק בזה כדברי הרעב"ד, השח פוסק כמו הרוקח, אבל השולחן ערוך פוסק כדברי הרעב"ד. בספר יוסף דעת הוא כותב, שתדע לך, הפשט הוא שהמחלוקת בין הרעב"ד לבין הרוקח מה היא? מה הפשט? במה נחלקו בעצם? בפשוט נחלקו, בדיוק. האם חציצה בבית הסתרים זה דאורייתא דרבנן? הרעב"ד מבין שחציצה בבית הסתרים זה דרבנן, כשיטת הרדב"א, ולכן ספק דרבנן לכולה, ואז תלמד ספק חציצה בבית הסתרים מספק חציצה על גופה. הרוקח מבין שחציצה בבית הסתרים יסודו גם כן מדאורייתא, ולכן אני לומד דין חציצה בבית הסתרים מחציצה על גופה. ונמצא לפי זה שמרן שפסק לכולה כדברי הרעב"ד, מוכח מזה שמה הוא סובר? דרבנן. בעצם כך כותבים למעשה, כך עולה מדברי הנודע ביהודה, כך כתוב בשו"ת ויאמר יצחק של רבי יצחק בן וליד, כך כתב ספר טהרת הבית. בסדר? ואז בעצם יוצא לנו מהסעיף הזה, סעיף כ"ו, הכרעה בדעת מרן, שהוא סובר שהדין של חציצה בבית הסתרים זה דין דרבנן, ולכן ספקו לכולה. כן. על הצד שהמחלוקת ביניהם היא דאורייתא דרבנן, אבל... זה לכאורה ההסבר המתקבל להסביר את המחלוקת שלהם. הרי הרעב"ד לא חולק על הדין בחציצה בשאר הגוף. אז מה, למה מבחינה, הוא מביא ראיה מגמרא, אבל הראיה מהגמרא היא הראיה שבעצם מבחינתו ככה צריך להסביר את הדין. סעיף כ"ז, יש לנו אישה שנתנה שערה בפיה או קרצה שפתותיה או קפצה ידה בעניין שלא באו מים בהם, לא על תעלת טבילה. הכוונה היא בעצם עשה תנועה לא רגילה, ובגלל התנועה הרגילה חלק מהגוף שהיה אמור להיות גלוי ומזומן לביאת מים, נהיה חסום לביאת מים. למשל, היא עשתה ככה, כן? קפצה שפתותיה. בעצם מה קורה? החלק הזה של השפה, באופן כללי, אמור להיות גלוי למים. זה לא חלק פנימי, אבל מהרגע שעשתה ככה, אז החלק שהיה אמור להיות גלוי, עכשיו הוא נסתר, והמים לא באו אליו. לקחה שערה אמורה להיות גלויה. הכניסה אותה לתוך הפה, החלק שבתוך הפה, וסגרה את הפה, החלק שבתוך הפה לא בא לביאת מים. זה מה שכתוב פה בסעיף כ"ז, ועוד נעמוד על הדברים בלי נדר בסעיף ל"ה. סעיף כ"ח. אנחנו עוסקים פה בשאלה, מה קורה עם אישה, יש לנו אישה שהיא קצת מפחדת, היא צריכה לטבול בים. בים יש קרישים, ולא סתם אני, כן, יש, לא כל אישה יודעת לשחות, היא מפחדת, כן, אולי אני אטבע, וזה, אז היא מבקשת מהחברה שלה, בואי, תחזיקי אותי, לתת לי מה שנקרא ביטחון, כן, או אישה שקצת כבדת רגליים, עכשיו היא רוצה לטבול בתנוחה הנכונה, ולכן היא אומרת, תעזרי לי, תתמכי בי, שאני אצליח לעמוד ולטבול בתנוחה הנכונה. טוב, אם חברה נוגעת בה, במקום של המגע, גוף בגוף, לכאורה, יש פה בעיה של חציצה. טוב, אז באמת, אומרת לנו המשנה, במקוואות פרק ח', משנה
האוחז באדם ובכלים ומטבילן טמאים, ומדיח את ידו במים טהורים. אז תנא קמא מה אומר לנו? מי שאוחז באדם, כן, והוא מטביל, אז מה קורה? טמא. דהיינו, האחיזה היא חוצצת. אם מדיח את ידו במים, אבל אם לפני כן הוא מדיח את ידו במים ואז נגע בחברו, אז זה בסדר, עלתה טבילה. הנחת היסוד הפשוטה היא שבעצם המים, זה שהדיח את ידו במים, אז היה פה מים, המים האלה שבין ידו לבין גופו של חברו, מתחברים למים של הים והמקווה, ובעצם הכל הופך להיות מקשה אחת עד ירחד פרחה. בסדר? זה היסוד. זה דברי תנא קמא. רבי שמעון אומר, ירפא כדי שיבואו מים. בא רבי שמעון ואומר, צריכים להרפות את האחיזה, ואז ככה המים באים. השאלה היא, מה היחס בין דברי רבי שמעון לדברי תנא קמא? רבי שמעון הוא בא להקל על תנא קמא, הוא בא להחמיר על תנא קמא, מה בדיוק נקודת המחלוקת? אז יש לנו בזה שתי שיטות. שיטה ראשונה, מי אתם רוצים להתחיל? יאללה, נתחיל ברמב"ם. אז הרמב"ם פירש, כן, זה השאלה הזאת. טוב, הרמב"ם פירש שתנא קמא, כן, הוא מחמיר על דברי רבי שמעון. מחמיר על דברי רבי שמעון. דהיינו, כן, שרבי שמעון אומר שירפא. תנא קמא אומר, תשמע, לרפות זה לא עוזר. לרפות זה לא עוזר. אני לא סומך על בן אדם שיחזיק מספיק רפוי. על מה אני סומך? דווקא על הדחת, דווקא על הדחת היד, כן? אבל אחיזה רפויה, אני חוששת שזה יהיה, בסוף תהיה אחיזה חזקה, ואם לא הייתה לפני כן הדחת היד, אז בעצם גוף נוגע בגוף בנעילה חזקה, והמים לא מגיעים. כך דעתו של תנא קמא, לא כמו רבי שמעון, וההלכה כתנא קמא. יוצא לפי שיטה זו, שהפתרון הוא להדיח את היד, כן? אבל אחיזה רפויה זה בעייתי. דרך אגב, האחיזה רפויה זה בעייתי, שמא יאחוז בחוזקה. אבל שימו לב, כשמדיח את היד, מה אני אומר? שגם אם אוחז בחוזקה זה בסדר. שהרי בעצם, מה סובר תנא קמא? אין דבר כזה אחיזה רפויה. סתם בן אדם כשהוא אוחז, הוא אוחז, כן? ועדיין, ולכן התנא קמא אומר, אני לא סומך על אחיזה רפויה, כי הוא יאחוז בחוזקה. ולכן מה הוא אומר? תשים מים. משמע שהאחיזה בחוזקה על ידי הדחת ידיים זה מועיל. כך דעתו של הרמב"ם. הרשב"א לא מבין ככה. הוא אומר לא, מי שמחמיר זה רבי שמעון, לא תנא קמא. תנא קמא אומר, ידיח את ידו במים. רבי שמעון אומר, לא, ירפא. כלומר, הדחה זה לא מספיק. זה לא מספיק. אני צריך דווקא שיחזיק בריפוי. כן? ותנא קמא בעצם, מה הוא אומר? שהדחה מספקת, וגם רפוי מספיק. לא כמו רבי שמעון שאומר דווקא רפוי מספיק. גם הדחה וגם ריפוי מספיק. אבל, שימו לב, שניהם מסכימים שמה? שזה רפוי. אם אתה עושה בחוזקה, זה לא מספיק. ואז, זה לא קשר, סליחה. ואז לפי זה, כשאנחנו פוסקים כמו תנא קמא, מה בעצם אנחנו פוסקים? אנחנו פוסקים שאחיזה רפויה מועילה. אנחנו פוסקים שהדחה מועילה, אבל גם הדחה וגם אחיזה רפויה מועילים כשהדברים לא נעשים בחוזקה. ואנחנו לא חוששים שיעשה בחוזקה. גם את תנא קמא. לא חוששים בסתם מה שיעשה בחוזקה, כן? מה ההבדל אם הוא ידיח ידיו או לא? מה זה משנה אם ידיח? כלומר, תנא קמא אומר, הדרך והשיטה היא להדיח ידיו. כן? בא רבי שמעון ואומר, תשמע, אל תגיד לי ידיח ידיו. אני רוצה שישתדל כמה שיותר להיות
רפוי, זה השיטה. עכשיו, תנא קמא אומר, גם אם לא הדחתי ידיים ואני נזהר להיות רפוי, הכל בסדר. אם אני מדיח ידיים, אני לא צריך לחוץ להיות רפוי, כי עדיין מסתמה, זה די רפוי האחיזה של בן אדם. לא, זה מסברה שהמים מחברים, כאילו, גם אם זה מעודה. לא. לא? לא. זה, אני אחדד זאת שנייה, כן? זה עדיין די רפוי. אם באמת לא מחזיק בחוזקה גדולה, זה לא יועיל. ככה מסביר התז את דברי הרשב"א. בסדר? עוד מעט נראה נפקא מינה בכל הדברים האלה. השולחן ערוך למעשה פסק כדברי הרשב"א. ולכן הוא אומר שלא לאחוז, כן, בחוזקה אלא בריפוי, אם הדיחה ידה, הכל בסדר. כן? אם הדיחה ידה, הכל בסדר. בא התז ואומר, הכל בסדר, כן? אם לא חנקה אותה. כן? אבל בסתם הכל בסדר. כלומר, אחיזה רגילה של בן אדם, גם אם היא לא רפויה, היא עדיין בגדר רפויה. זה בעצם מה שיוצא לפי שיטה זו. הדרישה כתב, כן, טוב, אז לפי זה, הנה מצאנו פתרון לנשים שרוצות לטבול בנהר וכיוצא בזה, שחברה תחזיק אותה, אומר השח, לא, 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 לא. כל זה, אם זה קרה, לכתחילה אנחנו לא נכנסים לכל הדבר הזה, אלא אם כן אין פתרון. באמת אישה מפחדת לטבוע, היא לא תטבול בלי זה, בוא נעזור לה, נעשה את הדבר הזה, אבל באופן עקרוני זה לא דבר נכון. עכשיו הדקדוק של השח זה רק סתם מהלשון של המשנה כאילו? של השח, כן. זה רק מהלשון שאומר... כן. אבל אישה נכה, זה כן... הנה חינמי, כשאין ברירה, אין ברירה, גם השח מודה. כן, הנקודה היא, האם בעצם... אני צריכה אבל לאחוז אותה ממש חזק, זה לא... כן, שם זה לא רק לעזור, צריך להרים אותה. אז תראה, במצב כזה, לא, בסדר, אבל גם להרים אותה, בזמן הטבילה בעצם, כשהיא במים, מספיק לשחרר טיפה. לרגע. אם נכנסת את זה, כאילו שהיא תופסת אותה חזק, ואז משחרר קצת. לשנייה, אתה יודע, זה כמו כשאתה מכניס גם כלי לפעמים, אז אתה משחרר אחיזה שנייה, זה בסדר, לא קורה כלום, תוך שנייה. טוב. לפי הרשב"א מה ההבדל בין תנא קמא לרבי שמעון כאילו? כי אם כשמהדק... לפי רבי שמעון, כן, סתם אחיזה היא לא רפויה. לכן צריך בכוונה לרפות. לפי תנא קמא, סתם האחיזה היא רפויה. לא צריך בכוונה לרפות. אבל גם תנא קמא מודה שהאחיזה בחוזקה היא בעייתית. בסדר? טוב. אנחנו עכשיו נחדד יותר את הדברים על ידי דיון שבין התז והשח סביב דברי הרמ"א. הרמ"א לא מופיע פה, אבל הוא מופיע בסימן קכ סעיף ב' בדיני טבילת כלים. שמה יש רמ"א שאומר את הדבר הבא. אומר הרמ"א, תדע לך, יש הבחנה בין האם הדחת הידיים היא במי מקווה או שבמים תלושים. ומה ההבחנה? נסביר את היסוד של ההבחנה. היסוד של ההבחנה הוא כנ"ל. הרמ"א למד מדברי המרדכי שיש, ונתחיל ככה, נתחיל מדברי המרדכי. המרדכי אומר שאם אני לוקח כלי, כן, ובעצם כלי בתוך כלי ואני מטביל את זה, כן? יש לי פה בעיה שיכולה להיות פה בעיה של חציצה. למה? כי הכלי הפנימי מכביד על הכלי החיצון, ואז בעצם התחתית של הכלי הפנימי מונעת מהמים להגיע לחלק הפנימי של הכלי החיצון שבא במגע עם התחתית של הכלי הפנימי. בסדר? אז מה הפתרון? תשים שמה ממקווה, אל תשים שמה מים שאובים. מה החידוש? מה העבורט? מה זה האוקוס פוקוס הזה? מה זה משנה? מים שאובים או במקווה? נסביר את העיקרון שעולה מהדברים. יש לנו
כמה דרגות של חיבורים. כמה דרגות של חיבורים. יש לנו מושג של בהלכות מקוואות שנקרא כשפופרת הנוד. יש לנו מושג של השקה. יש לנו מושג של חיבור בעלמא, תופח על מנת להדפיח. המרדכי פה מתייחס לשני הדברים האחרונים, ובעצם מה הוא טוען? הוא טוען ככה, כשאני לוקח מים שאובים, מים שאובים הם לא קשרים למקווה. אם אני רוצה שמים שאובים יהפכו להיות קשרים למקווה, מה אני צריך שתהיה? השקה. השקה זה מלשון נשיקה. דהיינו, איזשהו חיבור. כלומר, חיבור, אבל עם כל זאת שימו לב, בנשיקה יש איזשהו, יש מגע. אז בעצם, מים שאובים שאני רוצה לתאר אותם, אני צריך שיהיה איזשהו מגע. מים שהם קשרים והם חלק מהמקווה. כמה חיבור צריך להיות באותם המים למקווה? לענייננו, אומר המרדכי, חיבור כל דהו. מהרגע שיש לי פה תופח על מנת להדפיח, כלומר יש פה רטיבות כלשהי, אני אומר, שמה, זה ממקווה, זה ממקווה, אני לא צריך לחבר ביניהם. מהרגע שיש חיבור כלשהו ביניהם, זה קשר, אני לא צריך לטהר אותם, אני לא צריך להכשיר אותם להיות ממקווה. לכן יש חילוק בין ממקווה לבין מים שאובים. ככה כותב המרדכי, וכך פוסק הרמ"א בסימן קכ. מדברי הרמ"א עולה שהדין הזה נאמר לא רק בכלי בתוך כלי, אלא גם באדם המחזיק בכלי. ובעצם אדם המחזיק בכלי צריך להיזהר שבעצם אם הוא אוחז ממש רפוי, אז אין בעיה, אפילו במים שאובים. אבל אם הוא אוחז בחוזקה יחסית, אז צריך להשתמש במי מקווה. ודברי הרמ"א הוזכרו פה בשח. בא השח פה ואומר שתדע לך, כשכתוב פה שמדיח ידיו כדי להחזיק בכלי, הכוונה מדיח ידיו במי מקווה. כי אני רוצה שיהיה בעצם השקה. לכן בוודאי שלא מדובר שהוא אוחז בחוזקה גדולה, אלא, סליחה, לכן, כי אנחנו מבינים שיכול להיות שאפילו הוא אוחז בחוזקה גדולה, לכן צריך שיהיו ממקווה, כדי שיספיק לי חיבור כל דהו, ואני לא אצטרך השקה. ככה כותב השח. התז חולק על השח, והוא בעצם חולק על הרמ"א. למה הוא חולק על הרמ"א? הוא אומר, רבנו משה יסרליש, מה בין כלי לבין בן אדם? כלי שיושב על כלי אחר, הוא מכביד עליו. הוא לא יודע להחזיק באופן שהוא לא חונק, אלא הוא מכביד בכל כובדו. לכן כלי שנופל על כלי, אני מבין ששם אתה עושה הבחנה בין מה? בין מים שאובים לבין ממקווה. כי בעצם אתה חושש שאם זה מים שאובים, שאין פה השקה. אבל כשבן אדם מחזיק בחברו, הוא לא חונק אותו. כן? הוא מחזיק תמיד באופן יחסית רפוי. ואם הוא מחזיק באופן יחסית רפוי, אז מה קורה? אז תמיד יש פה השקה. ואם יש פה השקה, אז מספיק לי מים שאובים. יפה מאוד. לכן, שימו לב, התז בעצם, עכשיו נסדר את הדברים. בעצם, התז, מה הוא אמר לנו? סתם כשאישה מחזיקה בחברתה, לפי תנא קמא, היא לא חונקת אותה, אלא היא מחזיקה אותה קצת רפוי. ככה הוא הבין בדברי הרשב"א. ואז הוא אומר, לכן לא צריך ממקווה, מספיק מים שאובים. כי סתם האחיזה של בן אדם היא אחיזה יחסית רפויה, ואז יש השקה. הנה חינם, אם הוא חונק אותו, מה יהיה הדין?
אז צריך ממקווה. צריך ממקווה. בסדר? ככה אומר התז, ולכן שימו לב, השח פה מעמיד את כל הדין בטובלת ידיה במקווה, התז אומר, זה תלוי. אם היא אוחזת כדרכה, מספיק משאובים, אם היא אוחזת בחוזקה, צריך ממקווה. עד כאן סעיף כף ח', ואנחנו נראה השלמה לדברים בסעיף למד, בעזרת השם. סעיף כ"ט, הבן אדם טובל במי מקווה, ויש שם 40 סאה בדיוק. בא חברו, עוזר לו להיכנס כמו שצריך, אז זה מגונה. למה זה מגונה? שמה החבר, תוך כדי שהוא עוזר לו, הוא בעצם מוריד קצת ממאה מקווה. מדובר שזה 40 סאה בדיוק. טוב. סעיף למד. מה זה המילה מגונה? הרי זה מגונה. הכוונה, אתה נכנס לפינות הלכתיות. זה מגונה שיהודי הוא עומד על הקסקס, על הקו האדום, בדיוק. סעיף למד. טוב, אנחנו עכשיו נכנסים לשאלה איך האישה טובלת בפועל. אז אנחנו אומרים שבאופן כללי, אישה לא צריכה כשהיא טובלת לקפוץ. כדי שרגליה לא ייגעו בקרקע, אלא היא יכולה לעמוד, כן, על המקווה, ופשוט להתכופף כדי להיכנס למים. היא לא צריכה להגביה את רגליה מן הקרקע. כך כתבו הרעב"ד והרשב"א בחיבוריהם, והם הביאו לזה ראיה. מה הראיה? כתוב במשנה במקוואות, שכשמכניסים מיטה לטבילה, יש לנו מיטת מאה ורוצים להטביל אותה, כן? גם אם מטבילים במקום שיש שם עתית, אין לחשוש. למה? כי בוודאי שהמים מקדימים את רגלי המיטה. ואז בעצם יש מגע של מים. טוב, עכשיו שימו לב. פה אנחנו נכנסים לשאלה של המגע. אנחנו בעצם חוזרים לשאלה, יעבדוך העמים, שתחוו לך לאומים. תודה רבה. כל כוס של ברכה. כל כוס קובע את ברכתו. כוס של ברכה. טוב, אז זכותך בשלום יעמוד לך. טוב, עכשיו, אז איפה אנחנו? מגע שלנו. אז שימו לב. אתם זוכרים, דיברנו לפני הרבה זמן, סעיף כ"ח, דיברנו על כלי בתוך כלי ועל אחיזה רפויה או אחיזה חזקה. כשאישה עומדת על הקרקע, מה אתם אומרים? אז לכאורה כשזה עומד, כי אני יכול להבין שכשאני מחזיק במשהו, שאני יכול לשחרר או לא. אם אני עומד על משהו, אז ברור שהכובד הוא פה. כן? אז אם אני קופץ, אין בעיה. אבל אם אני לא קופץ, אז אני עומד. ואם אני עומד, אז אני לוחץ. ואם אני לוחץ, אז לכאורה, יש לי פה שאלה. אם אתה לוחץ, על איזה מים? איזה מים קידמו את הרגליים? באמת, אומר התז, תשמע, לפי הרשב"א, כפי שהסברתי אותו בסעיף כ"ח, שבעצם, כן, אם יש אחיזה חזקה, יש לנו פה בעיה. אז צריך להקפיד שהמים שיהיו, יקדמו את רגליה, יהיו מים של מקווה. ואז ממילא, למרות שהיא יושבת ועומדת בחוזקה על הקרקע, ולכאורה היא חונקת את המים, אבל תופח על מנת להדפיח יש, נכון? תופח על מנת להדפיח זה מספיק, כי ממקווה, מהרגע שיש להם חיבור כלשהו עם מקווה אחר, אין שום בעיה. אבל אם המים של רגליה זה מים שאובים, ואז בעצם כשהיא עומדת על הקרקע, החיבור בין המים שמתחת לרגליה לחיבור מהמקווה הוא חיבור רפוא, הוא חיבור בלחץ, ואין פה אלא תופח על מנת להטביח, ואין שמה נשיקה, אין שמה השקה, כן? אז זה יהיה בעייתי. כל זה לשיטת הרשב"א. הנה חינמי, לשיטת הרמב"ם,
לגבי הדין של אישה שאוחזת בחברתה, ראינו שבשיטת הרמב"ם, אם מהרגע שמדיחה את ידיה, זה בסדר אפילו בחוזקה. ובעצם אומר התז, הרמב"ם הוא חולק על המורדכי. אבל מה נעשה? אנחנו לא פוסקים כמו הרמב"ם, אנחנו פוסקים כמו המורדכי. כי גם השולחן ערוך פסק כמו הרשב"א ולא פסק כמו הרמב"ם בסעיף כ"ח. נמצאנו למדים לדינה שצריך להקפיד שהאישה, מה שיקדים את רגליה, מה זה מים של מקווה, ולא מים שאובים. עד כאן דברי התז. שואל השבט הלוי שאלה עצומה, אבל לא הבנתי איך יש מים שאובים. הרי אם היא לקחה את המים שאובים במקלחת, נכון? מהרגע שכניסה את הרגליים שלה למקווה, מה קורה עכשיו? המים שהרגליה הפכו להיות ממקווה, כי יש השקה. אז עד שהיא עמדה בתוך המקווה, גם אם היא עשתה מקלחת עם 3 טון קוב, מה שאתה לא רוצה שמים שאובים, היא נכנסה למקווה, כל המים של גופה הם ממקווה. אז על מה מדובר? אומר השבט הלוי, אתה יודע מה אני אגיד לך? אומר, אני לא יודע איך להסביר את זה. הדרך היחידה להסביר את זה, מדובר שהיא עשתה מקלחת במים שאובים, עמדה בבור ריק ממים, ואז הכניסו את המים של המקווה, ואז השאלה שלנו זה מה? שהמים שמתחת לרגליה זה מים שאובים, ואין להם חיבור עם מי המקווה. כי אם לא, מבחינת, אני לא מבין מבחינה מעשית איך אפשר להיכנס עם מים שאובים מתחת לרגליים שהם לא באו בהשקה לפני כן עם מהמקווה. בסדר? יפה. השבט הלוי פה הוא ככה אומר לנו, חבר'ה, לחשוב, לא רק לידקלם. טוב, עכשיו, בסדר? אבל אתה אומר לנו את הנקודה העקרונית, בסדר? אני חוזר רק על הנקודה העקרונית כי היא חשובה. בעצם, אומר לנו התז, חשוב. כשאנחנו מדברים על חיבור של ממקווה לממקווה, מספיק לי חיבור כלשהו. אם זה מים שאובים לממקווה, אני צריך להכשיר את המים שאובים. בשביל זה אני צריך השקה. לכן כל הנושא של החזקה של כלי או אדם, זה מצריך להיות רפוי אם המים הם מים שאובים. דרך אגב, אני אגיד לצד השני, אישה מכניסה את הידיים למקווה ואז מחזיקה בחברתה, מה זה נקרא? אישה, צריך נכון, ממקווה, נכון? אז מה היא עשה? היא מכניסה את המים ואז מחזיקה בחברתה ואז הם טובלים ביחד. מה זה? זה נקרא מים שאובים, כן? מהרגע שיוצא מהמקווה זה נקרא מים שאובים, כלומר אל תתבלבלו, כן? זה לא שלקחתי מים מהמקווה זה נקרא ממקווה, אלא מהרגע שהרמתי אותה במקווה זה מים שאובים. אלא מה נקרא ממקווה? הכוונה שהיא משאירה את המים במקווה ובתוך המקווה היא מצמידה את היד שלה לחברתה, ואז זה נקרא שזה ממקווה. אז לכן עכשיו, למרות שהיא מחזיקה יחסית בחוזקה, אתה אומר, הכל פה ממקווה, הכל חיבור, כן? אבל אם היא מוציאה את המים, זה שזה הפעם במקווה זה לא מונע, עכשיו זה מים שאובים. בסדר? אני רואה בעיניים, זה היה חשוב להדגיש את הדברים. טוב, אם אין... בסדר? טוב רבותיי. בשולחן ערוך, שמקורו ברבא דברשב"א, כתוב שאינה צריכה להגביה את רגליה אם אין שם טיט. שואל השח, מה זה אם אין שם טיט? הרי בפשטות ראינו שאין בעיה בטיט. כן? טיט לכאורה זה לא חוצץ, כן? אז אומר השח, לא, אם אמרו אם אין שם טיט, אין הכוונה... שבטיט יש בעיה, לא? מה? אז זה תלוי איזה טיט. זה בדיוק, זה תלוי איזה טיט. פשוט אין בעיה, ומהמיטה לומדים שאין. כן, באופן כללי בטיט אין בעיה, אלא אם כן זה טיט היוון. כן? אז באמת, מה שכתוב פה, אם אין שם טיט, הכוונה אם אין שם טיט שהוא נדבק, שהוא דביק והוא חוצץ. כן? אבל לא כל טיט הנה חינמי חוצץ.
מרן לא נכנס לדקדוקים האלה, מה שנקרא, הוא חתך את הדין באופן כללי. אבל דיני טיט מופיעים בהמשך בסעיף למד ג'. למה הטיט חוצץ? אני מנסה להבין, כי גם פה היא... טיט יכול להיות דבר נדבק מאוד, ואז בעצם הוא מונע ביאת מים. אבל זה ביד מים, היא הכניסה את הרגליים שלה לפני כן, ואז באה עליה הטיט. כן, אבל... היא נדבק עד שאין שם מים. לא, או שמכניסה, עוד שבעצם היא הכניסה את גופה ולא טבלה עדיין, והכניסה את הרגליים שלה בתוך הטיט, וזה טיט שהוא נדבק מאוד. זה לא ביחד. נכון. בסדר? ואז זה. טוב, עד כאן רבותיי, סעיף למד. סעיף למד א'. אנחנו עוסקים עכשיו בדין טבילה בכלים. נקדים. בתורת כהנים למדנו שאין לטבול בכלים. דכתיב, אך מעיין ובור ומקווה מים יהיה טהור. דהיינו, כדי לטבול צריך לטבול דווקא בגופה של קרקע. אבל טבילה בתוך כלי זה לא מועיל מן התורה לכל השיטות. מים שאובים בתוך קרקע זה מחלוקת ראשונים, האם מדאורייתא זה מועיל או לא מועיל. אבל זה מים שאובים בתוך הקרקע, זה מחלוקת האם זה מועיל או לא מועיל מדאורייתא. אבל אם המים הם בתוך כלי, דהיינו, בן אדם יצא לקח גיגית, מילא אותה 40 שאה. לכל השיטות זה לא מועיל מן התורה, בגלל שכתוב, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור. רק זה טהור, בתוך כלי זה לא טהור. טוב, זה פסול מן התורה. הדין הזה, שימו לב, הוא נאמר גם אם לקחתי את הכלי וחיברתי אותו לקרקע. כלומר, הייתה לי גיגית, אחר כך שמתי טיט, חיברתי אותו לקרקע, מילאתי מים, זה עדיין פסול. זה עדיין פסול, ואי אפשר לטבול בדבר הזה. זה לא מבטל ממנו תורת כלי. פרטי דינים אלה מבוארים בסימן ר' סעיפים ו' וז' בהלכות מקוואות, עיין שם. הבאתי את הדברים רק כדברי הקדמה, שנבין על מה אנחנו מדברים כאן. טוב, עכשיו רבותיי, אנחנו דנים בשאלה של טבילה על גבי כלים. אני אחדד. דיברנו עד עכשיו על מה לטבול בתוך גיגית, כן? גיגית של 40 שאה, בן אדם טובל בפנים, זה פסול מן התורה. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לדון לטבילה על גבי כלים. ובדבר הזה אנחנו מוצאים לכאורה שני מקורות הדורשים עיון ויישוב. יש לנו גמרא בנידה דף ס"ו עמוד ב', אומרת הגמרא, אישה לא תטבול על גבי כלי חרס ותטבול. שואלת, לא תעמוד על גבי כלי חרס ותטבול. סבר רב כהנא לממר, אז רב כהנא סבר מה הסיבה? משום גזירת מחצאות. מה זאת אומרת? האישה הזאת, כשהיא טובלת ככה, עוד מעט היא תטבול לי בתוך כלי או בתור מרחץ, לא בתור מקווה תקני. אבל אם זה על גבי בקץ, כלומר לא כלי חרס אלא חתיכת משהו, חתיכת עץ, זה בסדר. אחר כך, אומרת הגמרא, לא, זה לא נכון. הבעיה היא בצד שהיא מפחדת, היא לא יציבה, כן? כשהיא עומדת על הכלי או על החתיכת עץ הזאת, היא לא יציבה, ולכן היא לא טובלת כמו שצריך. כדי לטבול צריך להיות בנחת, כפי שנראה בהמשך, יש תנוחה איך טובלים. אם היא לא בתנוחה, אם היא לא בנחת, היא לא תטבול בתנוחה הנכונה, לכן אין לטבול באופן כזה. זה גמרא אחת בנידה, לכאורה. מה יוצא מהגמרא הזאת? האיסור, זה רק לטבול על גבי כלי חרס, כן? אין איסור. טוב, זה גמרא בנידה דף ס"ו. אחר כך יש לנו מקוואות, משנה במקוואות פרקי משנה ב', אומרת הגמרא, מעיין שהעבירו על גבי כלי או על גבי ספסל. יש לנו מעיין שהעבירו אותו, יש ספסל, והמעיין עובר מעל הספסל, כן? כן, בואו לא ניכנס לפרטים יותר מדי. רבי יהודה אומר, הראו כמו שהיה, הכל בסדר. רבי יוסי אומר, הראו כמקווה, ובלבד שלא יטביל על גבי ספסל. תשמע, זה לא מעיין, זה מקווה, אני לא קונצק, זה תלוי בשינה מקור, שינה את המסלול או שינה את המסלול, אבל לענייננו, אומר, אבל לא טובלים על גבי הספסל. אי אפשר לטבול בחלק של המעיין כשהוא על גבי הספסל. אתה יכול לטבול
אחר כך, אבל לא על החלק שעל גבי הספסל. מה לי על גבי הספסל, שהוא כלי? מה לי על גבי גבו של כלי חרס, שהוא גם כלי? מה ההבדל? מהגמרא אנחנו לומדים שאפשר ליפול על כלי חרס? כן, כי הרי הגמרא רצתה לומר שזה משום גזירת מחצאות, והגמרא דוחה, אומרת לא, החשש הוא מצד ביעתה, כן, פחד. אז זה מותר, מילדים. אז משמע שאין בעיה של מחצות, בסדר? אז לגזור גבו של כלי חרס לא גזרו, לגזור על גבי ספסל גזרו. מה ההבדל? מה ההבדל? אומר הרעב"ד, החילוק הוא כזה. השאלה היא, האם זה כלי שמקבל טומאה, או כלי שלא מקבל טומאה? זה כל החילוק. ספסל מקבל טומאה. איזה טומאה? טומאת מדרס. הספסל מקבל טומאת מדרס, כל המקום אשר ישב עליו, כל אשר ישב עליו יטמא, לכן אשר ישב עליו עזב יטמא, אפשר לשבת על ספסל, זה מקבל טומאת מדרס של זב. גבו של כלי חרס, מה דינו? לא מקבל טומאה. לכן החילוק הוא כזה, גבו של כלי חרס לא מקבל טומאה, לכן לא גזרו עליו, כן? ולכן אין שם בעיה של גזירת מחצאות, רק הבעיה של פחד, ביעתה, כן? אבל הספסל הוא מקבל טומאה, לכן גזרו חכמים, אל תטבול על גביו. מה ההבדל בין שני הדברים האלה בשביל בגזירה הזאת? הרי הגזירה שמיים תיקח אמבטיה ותמלא במים, כאילו, נכון? שתטבול בתוך אמבטיה. מה אכפת אם זה מקבל טומאה או לא? כי הוא לא מקבל טומאה, כי בעצם הוא לא כלי גמור. הרי כדי לקבל טומאה זה אומר שיש פה איזושהי צורה של כלי. אם הכלי הוא הפוך, כי זה כלי חרס, אז הוא הפוך, אז אין לו את הצורה הרגילה של הכלי. גם הספסל זה לא... אבל הספסל זה כלי, כולם יודעים שספסל זה כלי. אז אם אני אקח אין לו פשוט בהגדרה הוא לא מקבל טומאה. כלי עץ פשוטים נראה בהמשך. יש לנו דיון לגבי פשוטי כלי עץ. לא הבנתי מה הרב אמר בגלל שזה הפוך, אז זה לא... זה פחות בעייתי? נכון, כי הרי אם הוא היה טובל לגבי הכלי חרץ... אבל הרב זה לא משנה, הרב זה מצד שלא מקבל טומאה, זה לא... נכון, אבל כלי חרס מקבל טומאה מתוכו. בגלל שזה מגבו... עכשיו בכלי קיבול של עץ או מתכת שהוא כן מקבל טומאה מגבו, ואם אני אהפוך את הכלי זה יהיה בסדר לרב. לא, זה לא יהיה בסדר לרב, כי זה מקבל טומאה. אז מה החילוק בסופו של דבר? לא. עכשיו ייקח כלי חרס ענק. אז אני רק מסביר. הנקודה היא ככה, אם יש לזה באופן כללי דין כלי, שהרי זה מקבל טומאה, אז בזה חכמים גזרו. אם אין לזה דין כלי, חכמים לא גזרו. זה מבוסס על הנחת יסוד שאנשים קצת בקיאים בדינים של טומאה וטהרה ודיני מקוואות והכל, ומהרגע שאנחנו עושים איזושהי הרחקה מסוימת, זה מספיק. נכנס לראש שאנחנו לא מטבילים באופן אבל בעצם כאילו הוא מקבל טומאה לפני שמסתיים הכלי. מה? הרי הרב אוסר גם בכלי עץ גם מקבלים טומאה לפני שהסתיים הכלי. לא הבנתי מה אתה רוצה לומר. שהרעב"ד הוא כן אוסר בכלי עץ. נו. בכלי עץ אבל כן מקבלים טומאה, אפילו כאילו שזה לפני שהכלי מסתיים. מה אתה מתכוון? כשלא שויף? כן, כאילו, זה דין כללי כאילו שמה שאני יודע, שכאילו הכלי עץ מקבל טומאה עוד לפני שסיימו את הכלי. לא, אין כלי שמקבל טומאה לפני שסיימו את הכלי. כל הכלים... אבל מה שנאמר זה גולמי כלי עץ שהם מקבלים טומאה. נכון, זאת אומרת, זה לא כמו כלי מתכת, הוא לא צריך אותו רמת גימור, אבל ברור שהכלי הוא צריך להיות כלי. אם הוא לא כלי שאפשר להשתמש בו, זה לא כלי. בסדר? אבל בכל אופן זה פשוט, אתה צריך כלי שיש לו תוך. כן. עכשיו רבותיי, זה דברי הרעב"ד. עכשיו הרעב"ד אומר, שים לב, אם הגזירה היא מצד מחצאות, אז אפילו בדיעבד לא עלתה לטבילה. אם הגזירה היא מצד ביעתה, התנוחה של הטבילה זה בוודאי לא דבר שהוא עקרוני מדי, לכן בדיעבד זה בסדר. שניהם זה גזירה.
גם גזירת מרחצאות זה... שניהם זה דרבנן. כן, ברור. אז למה שלא יעלה בדיעבד? בגלל שזה גזירה. כן, זה גזירה חמורה. כלומר, הגזירה של מרחץ שרות היא גזירה חמורה, כי אם תטבול במרחץ, יש לנו באמת בעיה שטבילה לא עלתה. לכן אנחנו חייבים לעשות מקדם ביטחון. לגבי, אם היא לא טובלת בתנוחה הנכונה, באופן עקרוני, כפי שנראה בהמשך, אין פה חשש דאורייתא, ובדיעבד גם באופן כללי עלה. כן? אז גם פה עלה. זה דברי הראב"ד. הרמב"ם והראש הם מחלקים אחרת לגמרי בסוגיה. והם אומרים, תראה, אתה מדבר על כלים שקועים. מה שייך, יש פה בתוך הים, יש פה איזה כלי, היא ככה הזדמנה מעל הכלי, בגלל זה תבוא תטבול במרחץ. מה זה קשור? לא הבנת. החילוק הוא אחרת לגמרי, והוא כל כך פשוט. המעיין עובר על הספסל, דהיינו, המעיין כל כולו עובר על הספסל. יש לנו ספסל רחב, ויש לנו מעיין צר. אז המעיין הצר עובר כל כולו על הספסל. מה חסר על הספסל כדי להיות פסול דאורייתא? דפנות, ואז הנה היא טובלת בגיגית. אז עכשיו הורידו את הדפנות, אבל היא טובלת מעל גבי כלי. ובעצם, כמו שאמרתי, עוד שנייה אחת ואתה כבר בדאורייתא. זה הבעיה לטבול על גבי ספסל. אבל לטבול כשהיא בים ויש בתוך הים, כן, גם ספסל, גם גיגית, מה זה משנה? היא בתוך הים, לא ראית? יש ים פה. לא אפשר לגזור פה על מרחצאות. כל הבעיה שאמרו שאסור לטבול על גבי ספסל זה כשכל המעיין תחום בספסל. זה החילוק. ככה מסבירים הרמב"ם והראש, ולפי שיטתם כל כלי ששקוע בתוך המקווה לא מעלה ולא מוריד. זה בעצם מה שרצו לומר בגמרא בנידה בהתחלה. ככה מסבירים את הגמרא, כן, שכלי, כלומר זה לא דין בכלי חרס או לא כלי חרס. זה לא משנה חרס, זה לא משנה מגבו, לא משנה... לא, מכל מקום הייתה אבא אמינה כזאת. כן, נכון, זו הייתה אבא אמינה, אבל נדחתה לגמרי. יפה. שיטה שלישית, שיטת הרש משנץ. הרש משנץ, כן, הוא אומר ככה. אני אסביר את הרש משנץ על פי הבנתו של הראש, כפי שהבין אותה בית יוסף. הרש משנץ מסביר שבכל המקרים מדובר שהדברים עוברים מעל הכלי. כן? דהיינו, יש לנו מים שעוברים מעל הספסל, והכוונה הם תחומים בספסל. יש לנו מים שעוברים מעל גבו של כלי חרס, והם תחומים על גבי גבו של כלי חרס. ומה הנקודה? אומר הרש משנץ, יש חילוק. האם הדבר הזה הוא מחובר לקרקע, או שהוא לא מחובר לקרקע? מה החילוק? אומר ככה, אם זה מחובר לקרקע, אז בעצם אני אומר, אם אתה מחבר דברים, אם אתה תחבר את זה סמוך למקור של המעיין, ובעצם לא יהיה חיבור של שפופרי תנות שמחבר את שני הדברים כמו שצריך, בעצם יש פה משהו שמנתק את המים הראשונים מהמים השניים, אין לך פה מקווה. זה דווקא אם הדבר מה שנקרא הוא מקובע או מחובר. אם הדבר לא מקובע או מחובר, אין בעיה. ככה מסביר הרש משנץ, וכל זה כשכל המים עוברים מעל הכלי. אם הכלים שקועים, אין מה לדבר, הכל בסדר. זה דברי הרש משנץ, והראש פלפל בדבריו. איזה בעייתי כאילו? הבעיה היא אם הדבר הוא מחובר לקרקע בעצם, כלי מחובר לקרקע, ובעצם הוא יכול להוות חציצה בין מקווה א' למקווה ב'. זה הבעיה. זה דינים במקוואות בעצם, כן? זה דין בחלוקת מקוואות. אין פה שום חשש בעצם של... איפה הרש משנץ זה אומר שדווקא עם כל המים? זה ככה הבין הראש. לכן אמרתי, ככה הבין הראש. בדברי הרש משנץ. בסדר? כי
הבנתי הבנתי, שהחשש זה הראש של... בעצמו. ככה עולה מדברי הראש, כי לפי איך שהוא הקשה על הרש מש"ס ואיך שהוא תירץ את הרש מש"ס, ככה עולה מדבריו, בסדר? זה היסוד שלו. אני אגיד לך, כי אם זה כלי משוקע, לא שייך דין ביטול לא שייך ביטול של חציצת מקווה. כי אם הכלי משוקע בתוך מקווה, איך הוא יכול לחצוץ את המקווה? אני הבנתי שכאילו, הרש מש"ס אומר שהחשש הוא בכלים מחוברים, שמא הוא יבוא לשים את זה במוצא המקווה. כן, אבל אם זה עדיין משוקע בתוך המקווה, מה הבעיה? אלא מה הבעיה? שבעצם זה לא משוקע. במוצא זה לא משוקע. זה לא משוקע. זה החשש שלו. כן, אני חושש שמה יעשה את זה, הרי עכשיו... זה לא משוקע. כן, לא, אבל הכל לא משוקע. אני חושש שעכשיו הוא עושה את זה לא משוקע, וזה לא קרוב לפתח המעיין, ואחרי זה הוא יעשה את זה לא משוקע בקרוב לפתח המעיין, ואז בעצם יחצוץ לי את המקווה. בתלוש אז למה אין בעיה? מה? אז למה בתלוש כאילו אין בעיה? בתלוש אם זה תלוש לפי... לא, כי בתלוש אין חשש שיהיה חציצה במקווה, כי זה תלוש, אז כאילו זה תמיד יהיה בטל המים. טוב, זה דברי הרש מש"ס. השולחן ערוך למעשה, הוא פסק כדברי הראב"ד, הר"ן והרשב"א, שמחלקים בין האם הכלי מקבל טומאה או אין הכלי מקבל טומאה. אומר השולחן ערוך, לפי זה, כן, יש להיזהר מלטבול על גבי שליבות של סולם. כי הסולם, ומדובר על סולם שבעצם הוא היה כלי, והוא קיבל טומאה, והכניסו אותו לתוך המקווה. אם בנו שליבות בתוך המקווה, אז אין פה בעיה, כי מלכתחילה זה לא היה כלי. כן, כך כותב השח. טוב, למעשה, מנהג אנשים. אחרי כל מה שאמרנו, יש להתפלא, אומרים הלבוש הטז והשח, שאנשים טובלות על גבי נסרים במקווה. לא רוצות להתלכלך, אז שמים נסרים. מה קורה? איך יכול להיות? אומר הלבוש, טוב, צריך חיות. אומר הטז, כנראה שסומכים על הראש והרמב"ם, ומבינים שזה עיקר הדין. אומר השח, תראה, לא נכון. באמת הלכה כמו הראב"ד. וגם כלי משוקע, יש עליו גזרה של טבילה. רק מה? מדובר על כלי. הנסרים האלה, מלכתחילה, כן, בנו אותם, כאילו ייצרו אותם כדי לשקע אותם במקווה, כדי להיות רצפה של מקווה. ואז מעולם לא היה עליהם שם כלי. כי פשוטי כלי עץ לא מקבלים טומאה, כן? ובנו את זה מלכתחילה כדי להיות חלק מהבניין, ואז ממילא זה לא מקבל, ואז ממילא, סליחה, אין על זה דין כלי. אני לא יכולה להביא נסרים אחרים ולעמוד עליהם. מה? לפי זה לא יכולה להביא נסרים. כן, אם ייצרו בעצם פשוטי כלי עץ שלא קשורים, כאשר המטרה הייתה לעשות מהם כלים, ולאחר מכן שיקעו את זה במקווה, תהיה לנו בעיה. טוב, הוא מביא לי פה ראיה. הוא אומר, כתוב בהמשך, שאם לוקחים סילון של עץ ומשקעים אותו, זה בסדר. הוא אומר, למה? הוא אומר, שוב, הרי סילון זה כלי, התשובה היא, כי מדובר שזה היה מיועד מלכתחילה לבניין, דבר שמלכתחילה מיועד לבניין, הוא נידון כבניין, הוא לא נידון ככלי, ואז לכולי עלמא זה בסדר. טוב, שימו לב משהו מעניין פה. לפי הנחת היסוד שאנשים לא עשו כמו שצריך. אז מה עושים עכשיו? אומר המהר"ם מלובלין, חס ושלום, כן? מי לשנות את המנהג? למה?
שלא להוציא לעז על הנשים הראשוניות שלא טבלו כמו שצריך. כשבונים מקווה חדש, תעשה אותו כמו שצריך. אבל את המקווה הישן, אל תבוא ותשבור, ואז ישאלו, רגע, למה אתה מוריד את הנסרים? הרי סבתא שלי טבלה פה, מה זה לא היה קשה? מה כולנו בני הנידה? חס ושלום, לא נוגעים במקווה הקיים. שלא להוציא לעז על הראשונים, יש להם על מי לסמוך. מקוואות חדשים נעשה. כן. אומר הסדרי טהרה, תשמע, כל זה גם וכל הדיון זה בנסרים רחבים שהם ראויים למדרס, כן? ואז אנחנו דנים שפשוטי כלי עץ לא מקבלים טומאה באופן כללי, אבל אם זה טומאת מדרס ומדובר על משהו רחב והוא מיועד לעמידה, הנה חינמי. פה למה זה בסדר? כי זה מיועד לבניין, כן? עכשיו, בוא נגיד שזה לא היה מיועד לבניין. באמת לקחו פלטות שהיו מיועדות לשולחנות, כן? או היו מיועדות לרצפה, לעמידה, כל מיני דברים כאלה. אז זה בעייתי. אבל אם עושים אותם דקים, זה כבר לא ראוי למדרס. אם זה לא ראוי למדרס, לכל השיטות זה בסדר. ולכן אומר הסדרי טהרה, כל הדיון שדיברו הקדמונים, בלי החידוש של השח, זה בנסרים שהם מספיק רחבים כדי שאפשר לעמוד עליהם בנחת, ואז אנחנו דנים בדין טומאת מדרס, כן? אבל, כן? למשל ניתן דוגמה, יש לנו קורות כאלה שאנשים מתאמנים לעמוד על הקורה כדי לשמור על שיווי משקל. אז מה הדין של הקורה? זה פשוט כלי עץ, נכון? אבל הדין של הקורה מה הוא? מקבל את טומאת מדרס. אם תיקח את הקורה, תכניס אותה למקווה, מה יהיה הדין? מקבל טומאה. זה רק המומחים עומדים עליו. מה? לא משנה, אבל זה מיועד לעמידה, ואפשר לעמוד לזה, כן? אומר הסדרי טהרה, כן? זה קורה כזאת, אתה עושה קורה דקיקה, שאף אחד לא יכול לעמוד על זה, אז זה לא בכלל הגזירה. אומר השח, אתה יכול גם לקחת קורה גדולה, אבל הוא בלבד שמלכתחילה, זה היה מיועד לבניין. יפה. עד כאן סעיף למד א'. סעיף למד ב' ואחרון להיום, בעזרת השם. יש לנו סילון של עץ הקבוע בקרקעית הטבילה, אם אינו לבזבז, מותרת לעמוד עליו ולטבול. סילון של עץ, הכוונה צינור, כן? וזה דברי הראש בתשובה. הראש בתשובה אומר לקחת צינור של עץ, לשים אותו במקווה, זה בסדר. עכשיו ולמה? הראש מביא שני נימוקים. נימוק אחד, אומר מה הבעיה? כל האיסור לטבול על גבי כלים, זה בכלים שאינם משוקעים. אבל זה הראש לשיטתו. נימוק שני, פשוטי כלי עץ אינם מקבלים טומאת מדרס. כלומר, כלי כזה הוא לא מיועד לעמידה עליו, אתה לא יכול לעמוד עליו, זה לא מקבל טומאת מדרס. הבדק הבית, כן, בעצם אומר, תראה, גם הראב"ד והרמב"ם, סליחה, גם הראב"ד, לא הרמב"ם, גם הראב"ד, הרשב"א ועוד, הם יכולים להסכים לדינו של הראש. לא מצד הנימוק הראשון, כי על הנימוק הראשון הם חולקים, הם אומרים שכלי משוקע זה לא מועיל, אבל מצד הנימוק השני, שזה פשוטי כלי עץ. או שמה תאמר, כן, אבל אחרי ששיקעו את זה במקווה, עכשיו נוח לעמוד עליו. אומר השח, לא הבנתי, כששיקעו את זה במקווה זה בניין, זה כבר לא כלי. ואם זה בניין, אין בעיה. ועד רבה, מפה השח למד שדבר שהוא מיועד לבניין, כן, גם כשהוא הופך להיות ראוי למדרס, זה לא משנה, כי טומאת מדרס נאמרה על כלים, לא נאמרה על בניין. ולכן, למעשה, אין בעיה לטבול על גבי סילון של עץ הנמצא בתוך המקווה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.